בזוהר הקדוש כתוב שהניסיון הזה של שמירת הברית שעמד בו יוסף, זה מה שנתן לו את התואר להיקרא יוסף הצדיק לדורות עולם. כידוע, הגוף בנוי על פי מבנה של 10 ספירות עליונות. מקום חותם הברית קודש זה ספירת יסוד. כתוב בפסוק, וצדיק יסוד עולם. אדם שנזהר לשמור על הברית קודש, על היסוד, מוגדר בשם צדיק. לכן יוסף, בזכות העמידה בניסיון, באותה שעה הוא לא ידע איזה שכר יקבל לדורות עולם. הוא לא ידע שבזכות זה הוא יזכה למלכות. זה כלל תמיד, אדם שעומד בניסיון של הברית, הקדוש ברוך הוא מביא אותו אחר כך למלכות. מלכות זה יכול להיות כמו פה, שנהיה המשנה למלך מצרים. זה יכול להיות קידום בעבודה, שמעובד פשוט הוא הופך להיות הבוס של כל האחרים. יש המון סוגים של מלכויות שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם. אדם שעומד בניסיון של שמירת הברית, זוכה למלכות. הזוהר הקדוש מסביר למה שמירת הברית יש לה משקל כזה גדול, עם המון השלכות לעניין. אומר הזוהר, הקדוש ברוך הוא שם את חותם הברית קודש דווקא במקום שמשם מעמידים את הדורות הבאים. הרי כל העניין של הברית מילה זה כמו חותמת של הקדוש ברוך הוא בגופו של היהודי, שיש חיבור בינו לבין בורא עולם. אדם הראשון כשנברא, נברא בלי עורלה. ככה אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, כשנברא האדם הראשון לא היה לו עורלה. זאת אומרת, הצורה של האדם האורגינלי, המקורי, זה אדם בלי עורלה. כל העורלה נוצרה לאחר שהוא אכל מעץ הדעת. כמו גידול כזה. גידול זה מיותר בגוף. ככה העורלה נוצרה לאחר עץ הדעת. כשמלים את הילד, מחזירים אותו לצורה של האדם המקורי, של האדם הראשון. צורת אדם שלם זה אדם שהוא נימול. אבל הוא נולד לא כך, אז זה חותם ברית קודש בבשרו של האדם. עד כדי כך הזוהר מכנה את מקום הברית כחותם המלך. ואם חס ושלום לא שומר על הברית, ומעביר אותו למקום שאסור שיהיה בו, כמו יהודי וגויה או דברים כאלה, שם הזוהר מרחיב כמה הפסדים יש לאותו אדם בעולם הזה, בעולם הבא. אבל ככל ששומר על הברית, לפעמים הניסיונות לא פשוטים, בפרט בדור שלנו. הדורות הקודמים, בדורות שכולם היו שומרי תורה ומצוות, ולא היה אינטרנט, ולא היה כל הניסיונות שיש היום. אז לא שלא היו נפילות, תמיד היה יצר הרע, תמיד היו נפילות. אבל לפחות האווירה החברתית הייתה מאוד מסייעת לאדם לשמור על עצמו. היום נכנסים לאינטרנט ודברים, יכולים להיחשף לדברים מקולקלים, לזוועות שהאדם לא היה בכלל חושב עליהם מעצמו, ומראים לו את כל הזוועות האלה שם. היצר בוער באדם, הוא בן אדם, ואז חלילה עלול להיכשל. לכן כמה חשוב לשמור על קדושת העיניים, זה הולך ביחד. קדושת העיניים וקדושת הברית הולכים ביחד.